אדוני שר הרווחה, במרץ האחרון עמדת כאן, התחייבת, לא במרץ, במאי, עמדת כאן, אמרת, אל תפריע לי, עמדת כאן, אמרת, אני בדצמבר סוגר את העניין. חשבתי שיש לך מילה, אין לך מילה. אז עכשיו אתה תעלה לפה ותנסה למצוא איזה כסות לכל האנשים מכולנו. תסתכלו אל האנשים מכולנו החברתיים, אתם באתם אליי ואמרתם, מאיר, תסכים לחצי שנה, אנחנו מתחייבים, נדבר עם שר האוצר. מה אתם השתגעתם? תגידו, 18,500 חד-הוריות, מה לדפוק אותם? למה? ביקשתם חצי שנה, קיבלתם חצי שנה. היום לא יקרה כלום ומחר לא יקרה כלום, כי הביטוח הלאומי לא יהיה מוכן לעשות את זה. והשר, לא, אתה לא תכופף את הביטוח הלאומי. אגב, כמו שלא כופפת אותה מוועדות הערר. אמרת לי שיש מהפכה, הלכתי לבדוק, אין כלום. אין כלום. אין כלום. אז אתה יודע מה, כשאנחנו גברים איתך תהיה גם אתה גבר. ואם אתה עומד פה ואומר, תנו לי 5 חודשים, תעמוד בזה. תעמוד בזה. אחרי ההצבעה תוכל להשיב. ואני אומר לכם, אנשי כולנו, אני אומר לכם, תסתכלו לכאן. אלי אלאלוף ומירב ושאשא, תסתכלו, סליחה, תפסיק לבלבל, שום הצעת חוק לא שמתם. אנשים מסתכלים עליכם ותתביישו לכם, כי אתם אמרתם, אתם אמרתם תדחה, אנחנו נהיה איתכם. הודעה אישית, בזמן האחרון יש לך הרבה הודעות אישיות. באמת, מה קרה להגיד שאת מעלה הצעת חוק? תתביישו לכם, איזה מין קואליציה זאת? איזה כוחניות! מה, יש בזה קואליציה ואופוזיציה? וחיים, אני הולך איתך ומכבד אותך. היית צריך לעמוד היום ולהגיד, אני מעביר את זה טרומית כי התחייבתי. תודה רבה.